אנחנו בפרק החמישי ששמו תפיסת הגוף נפש בפסיכותרפיה הגופנית. כמעט לכל שיטה פסיכותרפויטית או פסיכולוגיה יש מה שנקרא Theory of Mind, התיאוריה של מה זה הנפש, איך היא מתפתחת, באיזה יחסי גומלין היא נמצאת, מה עוזר לה, מה מכאיב לה, מה מפריע לה. בפסיכותרפיה הגופנית אנחנו לא מתייחסים לנפש או למיינד, אלא יחידת ההתייחסות הבסיסית שלנו היא ה-body mind, או הגוף נפש. בעצם מה שהפסיכותרפיה הגופנית אומרת זה שאנחנו מאמינים שדקארט טעה. כשהוא אמר קוגיטו ארגו סום, אני חושב, משמע אני קיים, וזיהה את העצמי, את הסלף, עם האני החושב, שהוא עשה את זה מסיבות דיסוציאטיביות וטראומטיות. והפסיכותרפיה הגופנית טוענת שיחידת הקיום הבסיסית שלנו היא הגוף נפש. שהגוף הזה הוא לא בשר של קצב, והנפש הזו היא לא רוח שמעופפת בשמיים, אלא שהגוף והנפש שזורים זה בזה באופנים רבים. אופן אחד הוא אופן משלים, זאת אומרת שיש פה פנים משלימות. אופן אחר הוא אופן של זהות, מה וילם רייך קרא זהות תפקודית. אני אדבר על שני סעיפים קצרים שמופיעים בספר. אחד שקשור לשלושה סוגים של גוף, והפן השני שאולי נתחיל איתו, קשור ליחסי הגומלין בין מוח לבין נפש, ולתופעת ההתהוות. רבים מהמחקרים מנסים להבין איזה מין קשר יש בין הגוף לנפש בכלל, ובפרט בין המוח לנפש, בין המיינד לבריין. ואין ספור מחקרים נוירולוגיים הם מדברים על קשרי הדדיים, והיום זה אחד מהדברים שמביאים אנשים בעצם ללמוד פסיכותרפיה גופנית. אני רוצה להגיד דברים לא כל כך פופולריים, שקשורים לשפה. אפשר לדבר על זה שהרגשות נמצאים בצד, אפילו אני לא יודע, אני חייב להודות, הרגשות נמצאים בצד ימין, וחשיבה קוגניטיבית נמצאת בצד שמאל, והגנטיקה נמצאת בכך וככה, ואנחנו שמחים בגלל שמופרש לנו סרטונין ודופמין ושאר נוירוטרנסמיטרים במוח, ושאר סוגים של טיעונים שיש בהם כמה מרכיבים בעייתיים. מרכיב בעייתי אחד קשור לסיבתיות. העובדה שיש קשר גומלין מאוד מאוד עמוק בין תופעות מוחיות לתופעות נפשיות היא עובדה שאין עליה עוררין. הקישור הסיבתי הוא קישור בעייתי. להגיד, אני שמח כי עכשיו בדיוק רצתי קצת, ואתם יודעים, כשרצים הגוף מפריש אנדורפינים, ולכן הגוף שלי מלא בסמים. הקישור הסיבתי הזה הוא קישור בעייתי. לא בגלל שאין בו אמת, אלא בגלל שהוא מדבר, יש בו בלבול של שפות. למה אני מתכוון? אתם מסתכלים עליי עכשיו במצלמה, ויש לנו מלא פיקסלים בתוך המחשב, ואתם יכולים לדבר על התמונה שאתם רואים עכשיו במונחים של פיקסלים. במונחים של גלי אור, במונחים של אורכי גל, במונחים של תנועה, או אם אתם רוצים לדבר על הטונליות שאתם שומעים, אתם יכולים לדבר על המנעד של הצלילים, על גובה הצליל, על הריתמוס שלו, וזו לא תהיה טעות לדבר על מה שאתם רואים עכשיו במונחים האלה, אבל זו תהיה טעות ברמה של ההפשטה הלוגית. אתם חשופים עכשיו אליי, אנחנו לא משוחחים, אבל אני מדבר איתכם. אתם חשופים לתכנים שלי, שאני משתף אתכם בספר. אלו תכנים שיכולים לעורר מחשבה, או רגש, הסכמה או אי הסכמה. השפה שבתוכה אנחנו מתייחסים ושראוי לדבר עליה, היא לא שפה של פיקסלים, או מרווחי גל, או מרווחי טון, אלא היא שפה שהיא רגשית ושפה שהיא מחשבתית. כשיש מערכת שהיא מורכבת דייה, וזה
עקרון ההתהוות, מערכת שהיא מורכבת דייה, מגיח ממנה משהו שלא היה שם קודם, ושלא נכון לדבר עליו במונחים של המקום שממנו הוא בא, בשפה פשוטה. הסכום גדול מסך חלקיו. שלדבר על ארוחה טובה במונחים של כמות תבלינים מפספס לא את האמת המוחלטת, אני לא באמת מאמין שיש אמת מוחלטת, אלא את הערך האסתטי ואת ההפשטה הלוגית שאליה אנחנו נקראים. אתם יכולים לראות את זה בשפה למשל של אנשים שאין להם באמת הבנה של מערכות יחסים, למשל אנשים אני אעשה זום אאוט ואני אספר לכם סיפור. אני חושב שהוא ידגים את זה טוב למה שאני מתכוון. אשתי המדענית עבדה פעם במעבדה, שראש המעבדה היה מדען מאוד מאוד טוב, אבל היו לו יחסי אנוש קקה. הוא היה מאוד מאוד מוגבל, הוא היה ברמה תפקודית מאוד גבוהה, אבל הוא היה אוטיסט, הוא היה על הרצף האוטיסטי. ויום אחד הצעתי לו לצאת ולשבת איתי בפאב, וישבנו בפאב. ואמרתי לו, תשמע, המעבדה שלך נהדרת, אבל האנשים מרגישים זנוחים. תשקיע באנשים שלך. הוא הנהן, המשיך לשתות את הבירה. שבוע אחרי זה, או שבועיים אחרי זה, תום, אשתי באה ואומרת, סף, משהו נורא משונה קרה במעבדה. אלן פתח לכולנו חשבונות חיסכון. בבורסה, הוא השקיע בנו בניירות ערך בבורסה. ראש המעבדה לקח את מה שאמרתי, תשקיע באנשים שלך, והשקיע בהם, הוא שם כסף בבורסה. ההבנה שלו היא לא הייתה מוטעית, היא לא הייתה שגויה באופן אובייקטיבי, אבל היא הראתה חוסר הבנה של הרמה עליה שוחחתי. בעיניי כל תחום הפסיכולוגיה לא ראוי לו שידבר במונחים ביולוגיים. לא כי הביולוגיה לא משפיעה על הפסיכולוגיה, אלא כי הפסיכולוגיה היא שפה חדשה. הנפש שלנו נוצרת, גם אם היא נוצרת מתוך הגוף, היא מזמינה אותנו לשיח אחר. ובעיניי ההסתכלות שלנו והשימוש בשפה ביולוגית לתאר מונחים גוף נפשיים מפספסת משהו מאוד מאוד עמוק מהחוויה שלנו כאורגניזם בתוך הגוף. ומתוך כך אני רוצה לדבר רגע על 3 גופים. אנחנו מדברים בפסיכותרפיה גופנית על 3 גופים או 3 רמות של גופים שנמצאים בחדר. 3 סוגים של מערכות יחסים שיכולות להיות עם הגוף. הרמה הראשונה קשורה לפוזיישן. יש לי גוף. זה כבר התקדמות, יש אנשים שלא חושבים שיש להם גוף. יש לי גוף, זה הגוף שלי, זו היד שלי, זו הזרוע שלי, אלו הפנים שלי, זו הזיעה שלי. זו רמה ראשונה, רמה שמנחסת את הגוף, כאילו הגוף הוא אובייקט, והאובייקט הזה שייך אליי. כשאני הולך לרופא, אני אומר, תיקח את היד שלי, יש לי כאב ביד שלי. אנחנו מצפים שהרופא יעשה עבודה עם היד שלי. אחד מהתהליכים הראשונים בפסיכותרפיה גופנית זה לעזור לאנשים באמת לנחס לעצמם בחזרה את הגוף, שהגוף שלהם יהיה שלהם. הגוף השני הוא זהות גופנית. הוא המקום שבו אני יכול להגיד אני גוף. כשכואבת לי הבטן, כואב לי. כשהיד שלי כואבת, זה לא תיקח את היד שלי, אלא תן לי יד. אני זוכר כשעשיתי מסאז' פעם לאיזה בחור, לפני שהתחלתי לטפל בפסיכותרפיה, הוא אמר, איך, מה אתה עושה? ואמרתי, אני לא מבין מה הבעיה. אז הוא אומר, זה כאילו, זה לא היד שלך שנוגעת בגב שלי, זה כאילו אתה נוגע בי. הגועל שהוא מדבר נבע מתוך החיפוש שלי לגעת בו, להיפגש איתו. שאני כגוף ייפגש עם האחר כגוף. כפסיכותרפיסט גופני, בטח כפסיכותרפיסט גופני, התייחסותי כשאני יושב מולך או מולך, אנחנו מתבוננים גם בגוף שלך וגם בגוף שלי, ששייך, אבל גם בי כגוף ובך או בך כגוף.
ובשיח שנוצר בין שני הגופים האלה. ומתוך כך, מתוך הגוף שאת והגוף שאתה והגוף שאני, מתהווה גוף נוסף. מתהווה גוף משותף לשנינו. גוף שהוא הגוף האינטרסובייקטיבי, או הנפש הרחבה, או הגוף נפש הרחב. גוף שיש לו ממשות, אנחנו יכולים להרגיש אותו, הוא דחוס. אם ישבתם פעם לארוחה רומנטית עם מישהו ופתאום כל העולם נעלם, ורק שניכם הייתם שם. או עם ילד, או עם חבר טוב, או במקום שממש ממש תפס את תשומת הלב שלכם. ופתאום אתם הפכתם למשהו אחר. האתם הזה אפילו יכול להיות במתח עם שני האנשים הספציפיים, הסובייקטים שנמצאים פה בחדר. אנחנו יכולים לכעוס עליו. במשפחה אפשר לדבר על טובת המשפחה, בלאום, במדינה. טובת המדינה יכולה להיות שונה מטובת הפרט. האנחנו הזה שנוצר, שבפסיכואנליזה ההתייחסותית מתייחסים אליו כאני האינטרסובייקטיבי השלישי, the analytic third, בפסיכותרפיה הגופנית אנחנו אומרים שיש לו גם נוכחות ואיכות גופנית. וחלק מהעבודה בפסיכותרפיה גופנית היא גם עם האיכות הגופנית שלו. על האיכות הגופנית של השלישי האינטרסובייקטיבי, על שלושת הגופים שמגיעים לטיפול, ועל ההתארגנויות הגופניות, קוגניטיביות וההתייחסותיות, אתם יכולים להמשיך ולקרוא בפרק 50.